שלום ענת, איך את מרגישה על הספינה בנילוס? שלום דניאל, אני ממש מתרגשת. זו הקרוזה הראשונה שלי. וואו, זה נשמע נהדר. הנוף פה מדהים. נכון. ראית את הדקלים על הנהר? זה כל כך יפה. לא ציפיתי שהנילוס יהיה כזה רחב וירוק. אני שומע שבשקיעה יש פה נוף מיוחד. כן, המדריך אמר לנו שבשקיעה הכל נראה זהב. היום בבוקר ראיתי פלוקות שטות לידינו. פלוקות? אלו הסירות המסורתיות, נכון? נכון מאוד. תמיד רציתי לנסוע באחת. ולאן הקרוזה ממשיכה? יש יעד מיוחד? עוד שעה נעצור בלוקסור, לבקר במקדשים העתיקים. אמרו שיש שם קברי פרעונים ממש יפים. את אוהבת היסטוריה מצרית? מאוד. קראתי הרבה על קליאופטרה ורמסס. שמעת שיש בתים צבעוניים ליד אסואן? כן, המדריך סיפר על הכפרים של הנובים. הם נראים כל כך שמחים וצבעוניים. הספקת לטעום אוכל מצרי כבר? כן, ניסיתי פול עם טחינה, זה היה טעים. אני אוהב את החומוס פה. יש לו טעם אחר. גם אני שמתי לב, התבלינים שונים. את לא מתגעגעת קצת לאוכל בבית? קצת, אבל אני נהנית לנסות דברים חדשים. יפה. קרוזה זה דרך טובה לגלות תרבות. נכון, אפשר לראות הרבה במעט זמן. היום בערב יש מסיבת ריקודים על הסיפון. את הולכת לרקוד? נשמע כיף. אני לא רוקדת הכי טוב, אבל אני אנסה. העיקר שתהני. לא משנה איך רוקדים. אתה צודק, זו חוויה של פעם בחיים. מאחל לך עוד הרבה טיולים כאלה. תודה, דניאל. אולי יום אחד תצטרף גם אתה. שלום דנה. איך מארגנים פיקניק מוצלח? היי יוסי, זה רעיון נהדר. קודם צריך לבחור מקום יפה. כאן בפארק זה טוב? יש הרבה צל ועצים. כן, פארק זה מושלם. נעים ושקט. מה כדאי להביא לאכול? אני לא יודע מה מתאים. עדיף אוכל קל, סנדוויצ'ים, פירות, ירקות חתוכים. אל תשכח להביא מים קרים או שתייה קלה. אולי להביא פיתות וחומוס? זה ממש ישראלי. רעיון מצוין. חומוס תמיד טוב לפיקניק. אפשר להביא גם בורקסים. הם טעימים וקל לאכול. אני אוהב בורקסים. מה עם קינוח? אפשר להביא עוגיות ביתיות או פירות חתוכים לקינוח. מה עם ציוד? אילו דברים חשובים לפיקניק? סמיכה, מפיות, צלחות חד פעמיות, כוסות וסכו"ם. ובקיץ
כדאי להביא קרם הגנה מהשמש, נכון? נכון, וגם כובע ומשקפי שמש. חשוב להגן על עצמנו. אני תמיד שוכח להביא שקית לאשפה. זה באמת חשוב. צריך לשמור על הניקיון בפארק. מה עושים בפיקניק חוץ מלאכול? אפשר לשחק קלפים, כדור, לעשות תשבץ יחד. יש כאלה שמביאים גיטרה ושרים שירים. אני לא יודע לנגן, אבל אוכל להביא רמקול קטן. מעולה! נוכל לשמוע מוזיקה ברקע ולהירגע. יש מסורת מיוחדת לפיקניק בישראל? הרבה משפחות באות לפארק בשבתות או בחגים. במיוחד ביום העצמאות, עושים על האש, בחוץ. מעניין, לא ידעתי שזו מסורת ישראלית. איך לסדר את האוכל על השמיכה? שמים את האוכל במרכז כדי שכולם יגיעו אליו. ועדיף לחתוך פירות וירקות מראש. זה נוח לכולם. יש טיפים אחרונים לאירוע מוצלח? להביא מצב רוח טוב, משחקים, וקצת סבלנות לרוח. תודה רבה, דנה. עזרת לי מאוד. בשמחה, יוסי, אני בטוחה שיהיה פיקניק נפלא. שלום, ברוך הבא למכון הכושר שלנו. אני מיכל, המנהלת. שלום, מיכל. אני דני. תודה שקיבלת אותי. שמחה להכיר אותך, דני. איך שמעת על המקום שלנו? חבר שלי המליץ לי. הוא מתאמן כאן כבר שנה. איזה יופי! יש לנו ציוד חדש וסטודיו לחוגים. מה מטרת האימון שלך? כושר כללי, שרירים, או אולי ירידה במשקל? בעיקר להתחזק ולשפר את הכושר שלי. מעולה! יש לנו מאמנים שיכולים לבנות לך תוכנית אימון. אפשר להכיר אותם בהמשך. בטח, אחרי הסיור אכיר לך את המאמן הראשי שלנו, יוסי. מימינך תראה את משקולות היד והמכשירים האירוביים. אני רואה גם הרבה מראות. למה הן כאן? המראות עוזרות לבדוק את היציבה שלך בזמן האימון. מה, זה רעיון טוב. יש חוגים מסוימים השבוע? כן, יש יוגה בימי שלישי ורביעי, ופלדנקרייס בשישי. אם תרצה להצטרף, רק תרשום את שמך בלוח שבכניסה. איזו אווירה פה. המוזיקה נעימה מאוד. אנחנו בוחרים פלייליסט ישראלי, ומשנים אותו בכל שבוע. הרבה מתאמנים כאן לפני העבודה או בערב. יש שעות שהמכון עמוס במיוחד? בדרך כלל בין 6 בערב ל8 בערב. בבוקר די ריק. האם יש לוקרים למתאמנים? כן, הלוקרים שם. תביא מנעול או תקבל מאיתנו. בנוסף, חשוב לנקות מכשירים אחרי שימוש. ברור. אתם מספקים מגבונים לחיטוי? כן,
תמצא מגבונים ליד כל אזור של מכשירים. הבנתי. האם יש פינת מים או מקום לשתות? בוודאי, יש ברז מים קרים ומכונת אספרסו בפינה. נהדר. אפשר להזמין תוכנית אימון אישית? כן, אחרי ההרשמה נתאם פגישה עם מאמן אישי. תודה רבה על כל ההסברים, זה מאוד עוזר. בשמחה, כיף ששאלת. שאלות נוספות? לא כרגע. מחכה להתחיל להתאמן כאן. בהצלחה, דני. אנחנו כאן לכל שאלה. בוקר טוב. איך אפשר לעזור לך היום? בוקר טוב. אשמח להזמין עוגת יום הולדת. בשמחה. למי העוגה? העוגה היא לאשתי, מרים. היא חוגגת 30. איזה יופי. איזה עוגה היא אוהבת? היא אוהבת שוקולד מאוד. יש לכם עוגת שוקולד? כמובן. יש לנו עוגת שוקולד טעימה במיוחד. נהדר! אפשר להזמין אותה עם קישוטים? בוודאי. איזו כיתוב תרצה על העוגה? אפשר לכתוב יום הולדת שמח? מרים? בשמחה. רוצה להוסיף בלונים או פרחים לעוגה? כן, אשמח לפרחים ורודים. אין בעיה. העוגה ל8 אנשים תספיק? כן, נשמע לי מצוין. כמה היא עולה? מחיר עוגה כזו הוא 150 שקלים. זה בסדר. מתי אפשר לאסוף אותה? העוגה תהיה מוכנה מחר מהשעה 10 בבוקר. מעולה. אשתדל להגיע בבוקר. אפשר לשלם עכשיו? בוודאי. אפשר לשלם בכרטיס או במזומן. אני מעדיף לשלם בכרטיס אשראי. בסדר גמור. אפשר לקבל את שמך בבקשה? שמי דוד לוי. תודה, דוד. יש לך בקשות נוספות לעוגה? לא, תודה. העוגה נשמעת מושלמת. אגב, יודעים שבישראל אוכלים עוגות חלב בחגים? באמת? לא ידעתי שיש עוגה כזו. כן, עוגת חלב מאוד פופולרית בראש השנה. מעניין. אולי אנסה אותה בפעם הבאה. בשמחה. אנחנו אופים אותה כל שבוע. תודה רבה על השירות האדיב. בשמחה, דוד. שיהיה יום הולדת שמח למרים. תודה רבה. להתראות ולהתראות מחר. להתראות, דוד. נשמח לראותך בקרוב. שלום, אני דנה. איך אפשר לעזור לך היום? שלום, דנה. אני רוצה לצבוע את חדר השינה שלי. איזה כיף. יש לך כבר צבע מועדף? אני חושב על צבע תכלת. זה מתאים לחדר שינה, נכון? תכלת זה צבע מרגיע מאוד. בחירה טובה. אני לא בטוח כמה צבע אני צריך. החדר בערך 12 מטר רבוע. בדרך כלל פחית של 2.5 ליטר מספיקה לגודל כזה. צריך למרוח שכבה אחת או 2? מומלץ 2. זה מחזיק טוב יותר וגם נראה יפה.
יש הבדל בין צבע לקיר וצבע לעץ? כן, צבע לקיר אחר מצבע לעץ. רוצה גם לצבוע רהיטים? כן, אני רוצה לצבוע את הארון בלבן. בשביל זה יש לנו צבע מיוחד לעץ, על בסיס מים. כמה זמן לוקח עד שהצבע מתייבש? לקיר בערך 2 שעות, לעץ בין 3 ל-4 שעות. אני צריך גם מברשת או רולר? רולר מתאים לקיר, מברשת טובה לפינות וארון. זה קשה לצבוע לבד? לא ממש, חשוב רק להכין את הקיר כמו שצריך. איך מכינים קיר לצביעה? צריך לנקות מאבק, להוריד מסמרים ולתקן חורים. יש לך משהו לסתום חורים בקיר? כן, יש לנו שפכטל מיוחד לתיקון חורים. תודה, אני צריך גם ניילון לרצפה? בהחלט, זה שומר על הרצפה מפני כתמי צבע. יש טיפים איך לצבוע פינות בלי לכלוך? אפשר לשים מסקינג טייפ על הפינות, לקבל קו ישר. מעולה, זה נשמע די פשוט. אחרי שאתה מסיים, פתח חלון לאוורור. טוב לדעת, אני גר בתל אביב, זה עוזר לי בקיץ. באירופה לפעמים שמים גם שכבת יסוד לפני צביעה. גם בארץ זה מומלץ, במיוחד עם צבעים כהים. לא ידעתי. תודה על כל העזרה וההסברים. בשמחה, אם תצטרך עוד עזרה, אני כאן. תודה, דנה. את ממש מקצועית ואדיבה. בהצלחה בצביעה. שיהיה לך חדר מקסים ונעים. שלום, קוראים לי נועה, יש לי הזמנה למלון? שלום, נועה. נעים מאוד. את רוצה לשמוע על החבילות שלנו? כן, בבקשה. אני קצת מתלבטת איזו חבילה לבחור. יש לנו 3 חבילות עיקריות. בסיסית, פלוס ודלוקס. מה כוללת החבילה הבסיסית? הבסיסית כוללת לינה וארוחת בוקר בלבד. החדרים נוחים ויש אינטרנט חינם. ומה יש בחבילת פלוס? בפלוס תקבלי גם ארוחת ערב ושימוש בבריכה. זה נשמע טוב. הבריכה גדולה? כן, הבריכה פתוחה עד 10 בלילה. בסופי שבוע יש שם גם שיעורי יוגה. וואו, זה ממש מפתה. ומה החבילה האחרונה? חבילת דילוקס היא הכי מושקעת. היא כוללת לינה, 3 ארוחות, ספה ושאטל לעיר העתיקה. סיור בעיר העתיקה? זו הפתעה. כן, יפו העתיקה יפה במיוחד בערבים. מי מדריך את הסיור? הסיור בהדרכת מדריכים מוסמכים, בעברית ובאנגלית. אתה יכול לספר לי קצת על הספה? הספה כולל עיסוי, ג'קוזי וסאונה. אני אוהבת עיסויים. יש עיסויים לנשים בלבד? כן, תוכלי לבחור מטפלת וגם סוג עיסוי.
יש אפשרות לעיסוי זוגי? בהחלט, יש גם הנחה לזוגות בדלוקס. אפשר לקבל מחירים של כל חבילה? ברור, חבילה בסיסית, 400 שקל ללילה. פלוס 550 שח, דלוקס 900 שח ללילה. אני חושבת שהפלוס הכי מתאימה לי. איזה יופי! את רוצה להזמין לפעילות מיוחדת בבריכה? בטח, שיעור יוגה יהיה מצוין. היוגה מתחילה כל בוקר ב8. תודה רבה לך, איזה כיף שיש כזאת אפשרות. תמיד שמחים לעזור. תהני מהחופשה, נועה. שלום, איזה יופי של גינה יש לך כאן. תודה. זו הגינה הראשונה שלי. אני מאוד מתרגשת. מה שתלת כאן? אני רואה הרבה צבעים. שתלתי עגבניות, מלפפונים וחסה. חסה טריה מהגינה? זה טעים במיוחד. נכון, זה גם הרבה יותר בריא. אתה אוהב ירקות? מאוד. אני אוכל ירקות כל יום. זה מזכיר לי את הגינה של סבתא. באמת? איפה הייתה לגינה? היא גרה במושב ליד תל אביב. היו לה עגבניות מתוקות. אני מקווה שגם אצלי יהיו עגבניות טעימות. אני משקה אותן כל בוקר. זה חשוב. כן, בשמש של יוני צריך לתת הרבה מים. בהתחלה פחדתי שזה קשה מדי. אבל גיליתי שזה די מענה ואפילו מרגיע. נכון, לעבוד בגינה עוזר להירגע. יש לך גם עשבי טיבול, כמו נענה או בזיליקום? כן, שתלתי נענה, פטרוזיליה ובזיליקום קטן. ריח הנענה מזכיר תה בבית של סבתא. אני רוצה להכין תה קר עם נענה מהגינה. ידעת שנענה ממש קלה לגידול בארץ? כן, היא צומחת כמעט בכל מקום. יש לך גם פרחים כאן? יש לי כמה חמניות קטנות. הן עוקבות אחרי השמש. זה מעניין לראות. זה באמת יפה. החמניות מסמלות קיץ ושמש בישראל. את לומדת איך לדשן את האדמה? עדיין לא, אבל קניתי דשן אורגני מחנות ליד הבית. אולי כדאי להוסיף קצת קומפוסט מהמטבח. רעיון טוב! זה גם עוזר למחזר פסולת אורגנית. אתה רוצה לטעום עגבנייה כשיהיו מוכנות? בטח, אשמח מאוד לטעום. ותודה על ההזמנה לראות את הגינה שלך. בשמחה, אשמח שתבוא שוב כשיהיו יותר ירקות. שלום אנה, אני רוצה לארגן טיול זול. את יכולה לעזור לי? בטח, מרק! איזה יופי! לאן אתה רוצה לנסוע? חשבתי על תל אביב או ירושלים. מה את ממליצה? ירושלים מאוד יפה, וגם יש הרבה דברים לראות בזול.
אני לא רוצה להוציא הרבה כסף. איך אפשר לחסוך? אפשר לישון באכסניה או אצל משפחות. זה מוזיל מאוד. וגם כדאי לנסוע באוטובוס. זה זול ונוח. יש אטרקציות בחינם בירושלים? כן, בטח. אפשר לבקר בכותל ובשוק מחנה יהודה. איפה אוכלים בזול שם? בשוק מחנה יהודה יש פלאפל וחומוס, ממש טעים וזול. אני אוהב חומוס. יש עוד מקומות לבקר בזול? אפשר ללכת לעיר העתיקה, להסתובב בסמטאות. הכניסה חופשית והאווירה ממש מיוחדת. נשמע טוב. ואיך מתכננים תקציב לטיול? רושמים כל הוצאה במחברת, כמו זו שלנו על השולחן. נכון. לקנות כרטיסים מראש זה משתלם? לפעמים כן, במיוחד ברכבת ובמוזיאונים. באיזו עונה כדאי לטייל בישראל? באביב זה נעים, לא חם ולא יקר כמו בקיץ. איזה טיפ יש לך בשביל למצוא טיסות זולות? חפש טיסות באמצע השבוע. הן יותר זולות מרוב הזמן. לא ידעתי. מה עוד כדאי לזכור? אל תשכח לקחת מים לדרך, במיוחד אם הולכים הרבה. את חושבת שאפשר להכיר אנשים חדשים בטיול כזה? בטח, ישראלים מאוד אוהבים לדבר עם תיירים. כמה ימים כדאי לתכנן לטיול קצר כזה? 3 עד 5 ימים זה מספיק לגלות הרבה. ומה עושים אם התקציב נגמר? יש הרבה פעילויות חינם, כמו הופעות רחוב בשוק. אפשר גם להסתובב בפארקים. זה מרגיע מאוד. תודה, אנה. את עוזרת לי מאוד. בשמחה, מרק. בכל שאלה תתקשר אליי. בעזרתך אצטרך רק תרמיל וחיוך. נכון מאוד. נסיעה טובה והרבה הרפתקאות. שלום, דניאל. איך הייתה החופשה הראשונה שלך בדירה? היי, יעל. זה היה ממש מעניין. זו הייתה חוויה חדשה בשבילי. ספר לי, באיזו עיר היית? הייתי בתל אביב, ממש קרוב לים. תל אביב, זה תמיד כיף שם. איך הייתה הדירה? הדירה הייתה יפה מאוד, עם מרפסת גדולה. הבעלים השאיר לי יין ומפה עם מקומות מומלצים. איזה יופי. פגשת את הבעלים? כן, פגשתי אותו כשקיבלתי את המפתחות. האם בדקת שכל הדברים עובדים שם? שאלתי על המזגן, והוא עבד מצוין. היו גם מגבות נקיות. ומה עשית ביום הראשון שלך בדירה? נחתי על הספה וקראתי מדריך טיולים שמצאתי שם. מדריך טיולים בדירה? רעיון טוב. כן, למדתי על נווה צדק ועל שוק הכרמל. אני אוהבת את שוק הכרמל. קנית משהו שם? קניתי פיתות טריות
וזיתים. טעמתי גם חומוס מקומי. איזה כיף. הדירה הייתה מרכזית? כן, הליכה של 5 דקות לחוף. הייתה בעיה כלשהי במהלך השהות? פעם אחת החשמל נפל, אבל הבעלים עזר מהר. טוב לשמוע. הלכת לטייל בערב? כן, טיילתי על הטיילת. המקום היה מלא באנשים. בערב תל אביב באמת מיוחדת. שמעת מוזיקה ברחוב? כן, היו נגנים ברחוב, בנמל. גיליתי שבתל אביב חיי לילה מאוד פעילים. זה נכון. האם תזמין שוב דירה כזאת? כן, החוויה הייתה טובה. הרגשתי כמו בבית. אני שמחה לשמוע. דירות נופש נהיות פופולריות בישראל. פעם הבאה אפשר לשכור יחד דירה באילת. רעיון נהדר, אני אוהב חופים. תודה ששמעתי אותי, יעל. תמיד, דניאל. מחכה לסיפורים הבאים שלך. שלום, ברוכה הבאה לקמפינג שלנו. איך אפשר לעזור? שלום, אני רוצה לעשות הזמנה ל3 לילות, בבקשה. בשמחה? איך קוראים לך? קוראים לי נועה כהן. נעים מאוד, נועה. לכמה אנשים ההזמנה? אנחנו 2, אני ובעלי. מצוין. את רוצה אוהל או קרוון? נביא איתנו אוהל, אבל צריך חשמל. אין בעיה, יש לנו מקום עם חיבור לחשמל. מצוין! יש מקלחות חמות? כן, יש מקלחות חמות 24 שעות. זה טוב לדעת. איפה השירותים? השירותים קרובים לכל חלקי האתר. יש בריכה בקמפינג? כן, יש בריכה פתוחה בקיץ בין 10 ל-7. איזה יופי! הילדים אוהבים לשחות. נהדר. ליד הבריכה יש גם פינת קפה. אפשר לעשות על האש במקום? כן, יש אזור מיוחד למנגל. נהדר. צריך להביא גז או פחמים? אפשר לקנות פחמים בקפיטריה. מעולה. יש פעילויות לילדים? בימי שישי יש יצירה וסדנאות לילדים. באמת? איזה רעיון יפה. כן, זה כבר מסורת אצלנו כאן בקיץ. יש טיולים באזור שאתם ממליצים עליהם? בהחלט. יש מסלולים קצרים ליד הנחל. איפה אפשר למצוא מפה של המסלולים? יש לנו מפות בחינם בדוכן, וזה כאן מאחוריי. תודה. צריך להזמין מקום לבריכה מראש? לא. פשוט להגיע עם כובעים ומגבות. תודה רבה על כל ההסברים. אין בעד מה, נועה. שתהיה לכם חופשה נעימה.